אני דייר 28 שנים בגבעת שמואל, בשכונת גיורה. הבניינים רקובים וחדר מדרגות מתפרק, והתשתיות של הביוב לא עומדות בזה, ויש פרויקט של פינוי-בינוי, זה פרויקט חברתי. אנחנו מחכים לפרויקט הזה משנת 92, וכרגע באה חברה שקוראים לה א' ב', חברה שעומדת בתנאים, ויש לה מספיק אמצעים בכדי להוציא את הפרויקט הזה לפועל. יש לנו עוד מספר דיירים לא גדול שחוששים, אז אני אומר, מבקש מהם, מכולם, כמה שאפשר לבוא ולחתום, ורוצים להתקדם כמו כל מדינת ישראל, ולא להתקע באמצע פרויקט כמו במקומות אחרים.